על השעות האחרונות לפני המתקפה על עיראק, על ההכנות בישראל ורעיון פורים עם הנשיא סדאם חוסיין. עוד מעט נשוב אל השאלות שלכם הצופים, אבל עכשיו אנחנו רוצים לומר ערב טוב לליטל יחזקאל ולליעד שחנוביץ'. ערב טוב לכם. ערב טוב, עודד. אתם עומדים להתחתן במזל טוב, מתי? האירוע אמור להתקיים ביום חמישי הקרוב בתל אביב, בבית רסיטל. ואיך מתארגנים, או שאתם תיאמתם דברים עם הבית הלבן? ניסינו להשיג אותם מהבוקר, ללא הצלחה גדולה במיוחד. טוב, הם עסוקים. אז בואו נראה מה קורה איתכם. איך אתם מתארגנים לקראת אפשרות שאולי תהיינה הפרעות כאלה ואחרות? טוב, אנחנו בינתיים כרגיל ממשיכים בהכנות ועד להוראה חדשה. כן, מכיוון שאני שומע שאפילו ראש הממשלה אומר שהכל כשגרה, אין איסור להתכנס, ובוודאי לא לטובת נסיבות כאלה, אבל אתם מכינים כבר איזשהן אלטרנטיבות? אנחנו באמת מתחזקים בהודעה על כך שמערכות החינוך יפעלו כהרגלם ביום חמישי הקרוב, אבל אנחנו מכאן בדרכנו לאולם השמחות, לשבת עם האנשים הרלוונטיים ולהתדיין. אולי באמת האירוע ייאלץ להידחות. מה אומרים ההורים? מה הם מציעים? מה אומרים האורחים? האם הם מתקשרים? כולם מתקשרים לשאול אם אכן תתקיים החתונה. כן. עד לרגע האחרון, יום חמישי בבוקר, לא נדע. ואיך התחושה שלך? קלה, צריך להתחשב מאוד ברגשותיה. כן, זה לא קל, אבל אם אין ברירה, דוחים, לא קרה כלום. רוצה לשמוע את האימור שלי? כן. תיכנסי לחופה בדיוק על פי המועד המתוכנן, וזה יהיה נפלא. הלוואי. יופי, שיהיה לכם במזל טוב. תודה רבה. בסך הכל, אתה רואה, יורי, יש כל מיני סוגיות שאפילו אנחנו לא חשבנו עליהן. מה קורה כשיש חתונה כזו? מה אתה חושב אגב באמת? דווקא חשבנו,